ערב שבת שלום, פרשת ויצא. אנו נפגשים עם יעקב אבינו שיוצא למסע לחפש את הזוגיות שלו, והוא יוצא בשליחות אביו למשפחת אביו, ושם הוא פוגש את רחל ומתחיל להליך השידוך עם רחל ולאה. חמיו של יעקב אבינו לא היה האדם הכי סימפטי ונחמד, לבן הארמי, ויעקב אבינו כבר לא יכול יותר ואומר לו, למה זה רימיתני? אתה כל הזמן מרמה אותי, אתה כל הזמן מסובב אותי. כשאני רואה את הדמות הזו של לבן, אני לא יכול שלא לזכור ולהיזכר בסיפור של יושר ואמת על סבי הצדיק רב אריה לוין. רבי יעקב גליס כתב ספר על דמויות ההוד של ירושלים, והוא מתהלך עם הספר והוא פוגש את סבי רב אריה לוין. רב אריה רואה את הספר ביד ומהלל בתוכו ורואה שם סיפור על דמותו האגדית של רב שמואל מסלנט. רב אריה קורא את הסיפור ואומר לרב יעקב, אני רוצה לקנות את הספר הזה, כמה זה עולה? אומר לו רבי יעקב גליס, זה עולה 3 לירות. רב אריה שם יד בכיס ומחפש, ויש לו 3 לירות, נותן לו איזה. לקח את הספר. עוברים מספר ימים, רבי יעקב גליס היה גר במבנה קומה רביעית. רב אריה כבר לא היה צעיר, והסבא רב אריה עולה, מגיע לקומה רביעית, דופק בדלת של רבי יעקב גליס. הוא לא הבין מה, הוא זכה לדבר הזה שרב אריה יגיע אליו הביתה, מה קרה? אומר לו רב אריה, אני הסתובבתי ברחובות ירושלים, בחנויות ספרים, וראיתי שהספר שמכרת לי עולה 5 לירות, ואני שילמתי לך רק 3. באתי להוסיף לך. אומר לו רב יעקב גליס לרב אריה, כן, לאנשים רגילים זה 5, אבל לאברכים, בני תורה זה 3. אומר רב אריה, אני לא אברך, אני מנהל חינוכי של תלמוד תורה, אני שילמתי פחות מהמחיר. בא רב אריה והוסיף את 2 לירות הללו. בדיוק הפוך ממעשיו של לבן, לרמות. הסבא לא רק שקיבל הנחה, לא, זה לא מגיע לי. אז אני מגיע ואני אעלה ויתרח ויוסיף את ההפרש. על אותו עיקרון, אני זוכר סיפור שסיפר לי רוכל בשוק מחנה יהודה. הסבא רב רפואל לוין הולך לו בשוק מחנה יהודה, ותמיד היה לו בכיסים סוכריות, ממתקים, כדי שאם הוא יראה ילד בוכה הוא יוכל להרגיע אותו, תמיד לחשוב על השני. וכשהוא קנה יום אחד סחורה, מספר לי אותו מוכר בשוק מחנה יהודה, בגמר הקנייה, רב אריה שואל אותו, זה המחיר? הוא אומר לו, כן כבוד הרב, זה המחיר. הוא אומר לו, מה זאת אומרת, מה הרב חושב? הוא אומר לו, לא, אולי אתה עושה לי יותר זול, ואני לא רוצה שבגללי אתה תרוויח פחות. אני רוצה מחיר כמו כולם. בדיוק הפוך מלבן הארמי. זו הדרך שהסבא יתבע לנו, דרך האמת, דרך היושר. ונסיים בתחילת פרשת ויצא. ויצא יעקב מבאר שבע, והתורה מספרת תודות החלום הגדול, והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, והנה השם ניצב עליו. אומר רש"י, השם ניצב עליו על הסולם. למה? לשמור אותו. את מי לשמור? את יעקב. ממי לשמור? המדרשים כל אחד עם ביאורו הוא. בתלמוד מסכת חולין, בדף צדיק א' עמוד 2, אומרת הגמרא, לשומרו מהמלאכים. הקדוש ברוך הוא שומר על יעקב אבינו מהמלאכים. מה? מלאכים? אומרת הגמרא, המלאכים קינאו בו. הם אמרו, אנחנו רואים דיוקנו של כיסא הכבוד שרואים למעלה, אנחנו יורדים פה עכשיו, רואים בין האבנים, אותו דיוקן. יעקב אבינו פה בשר ודם, נמצא פה בין חיות רעות, בכיסא הכבוד נמצא הדיוקן שלו. הם קינאו בו. ובורא העולם צריך לשמור עליו. הדיוקן של יעקב אבינו חקוק בכיסא הכבוד. יש שם אריה, נשר וכרוב. וגם יעקב אבינו. יעקב אבינו תיקן תפילת ערבית. ערבית מסמל את החושך, את הגלות. בעת הגלויות, מי הוא זה שאנו מצפים ומייחלים שיגהל אותנו? זה יעקב אבינו.
מופיע ש5 פעמים בתנ"ך כתוב אליהו בלי ו', ו5 פעמים כתוב יעקב עם ו'. יעקב לקח משכון את האות ו' של אליהו הנביא, שהוא ידאג שיבוא ויגאל את ישראל. יהי רצון שבמהרה נזכה לגאולה. יעקב אבינו חקוק במרכבה, אנו בגלות, שנצא ממנה כמה שיותר מהר, מתוך שמחה, מתוך הרחבה, מתוך בריאות ומתוך עושר. ולכולנו שבת שלום ומבורך.